רק כדי להראות לכם שעברנו ליד סירין, הכפר הערבי. יש פה גם איזושהי חוות בקר, אבל עקפנו עכשיו את הכפר, רואים את הצברסים ואת השרידים, ויש פה גם מעיין, ולכן המקום הזה הוא מקום טוב להתיישבות. הקרקעות הטובות, המעיין, אז הכפר סירין הוא היה הכפר הגדול. אולם או אולם שעברנו זה כפרון קטן, אבל זה הכפר המרכזי.